וזו ההיסטוריה בקצרה. השנה היא 1923. רוזה קנרק יוצאת לאוויר העולם מסערה בעיר דיסלדורף שבגרמניה. Der Herbst ist da, bringt uns Wind, hi hussasa. Schüttelt ab die Blätter, bringt uns Regenwetter, hi ja hussasa, der Herbst ist da. אפריל 1940. דוד מוישה קנרק משיג ממר יוסף בורג אישור עלייה לארץ עבור רוזה שלנו. רוזה אורזת את מטלטליה ונמלטת מציפורני הצורר הנאצי אל עבר חופי ישראל. היא מגיעה לבית צעירות מזרחי בירושלים, שם היא מתמחה בלימודי גננות. התחנה הבאה בחייה של רוזה קנרק היא קיבוץ חפץ חיים. שם היא תפגוש את בעלה לעתיד שמעון לנצברג, ומכאן ואילך נקרא לה שושנה לנצברג. ככל שחלפו השנים, רבו מעריציה של שושנה מכל שכבות האוכלוסייה, ואת זאת תוכלו לראות בהמשך. אבל עוד לפני שנשמע את קהל מעריציה, נעבור למשדר מיוחד באולפני גלי צה"ל. שלום לכם, מזל טוב, אפשר לומר אפילו מועדים לשמחה, כי סבתא שושנה עשתה את זה. הנה אנחנו מכונסים לחוג יחד איתה 90 שנה טובות, ברוכות, מפתיעות. בואו תיכנסו ואנחנו נספר קצת. אז קודם כל אנחנו צריכים להסביר שושנה ולנצברג וקנרק. שושנה זה שם שעברו בכל הגלויות, גם שושנה וגם רוזה, שמהסבתות האלה אחר כך יש רוזנבלט, רוזנברג, רוזנפלד, כי למעשה עם ישראל נמשל לשושנה. לכן עברו את השם הזה בכל הגלויות. זה מתחיל משיר השירים, שבשיר השירים כתוב כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. אמרו חכמינו שושנה וחוכים, זה לא בחור ובחורה. עם ישראל הוא השושנה, וכל העמים הם החוכים. על כן אהבו הסבים והסבתות שלנו את השם הזה שושנה. לכן בפורים לא מזמן אנחנו שרנו שושנת יעקב, כי עם ישראל הוא שושנה. זה גם מתאים ליעקב אחיקם, אבל עוד נגיע לדברים האלה. ויש לנו בחנוכה, אנחנו שרים במעוז צור, ומילותיו קנקנים נעשה נס לשושנים. השושנים זה אנחנו. גם הרב קוק השתמש בדימוי הזה שאנחנו השושנה. כשהקימו את בית הספר לאומנות בצלאל, שזה יפה, בצלאל, הרומן שעשה את המשכן, אין עם בעולם שקורא בית ספר לאומנות על אדם שכבר 3,500 שנה איננו בחיים. ואז שואלים את הרב קוק, זה בסדר כבוד הרב שיהודים יעשו את הדברים האלה, פסל וכל תמונה? הרב קוק היה בעד בית הספר הזה לאומנות, בעד בצלאל, והוא עונה באגרותיו, שושנה הקטנה חולה, זה אנחנו, עם ישראל, זה השושנה. שושנה הקטנה חולה, והנה רוצים לתת לשושנה בובה. הבובה זה בית הספר לאומנות בצלאל. יכול להיות שהרופאים חושבים שבובה איננה תרופה של ממש, אבל אנחנו יודעים מהחיים שלפעמים דווקא בזכות הבובה שושנה הקטנה תחייך ותבריא. כלומר, אם יהודים יעשו אומנות יהודית, העם יזדקף וישוב לתחייה. סבתא שושנה, יש לנו עוד הרבה דברים לכבודך, בואי. עכשיו אנחנו ניגשים לשני שמות המשפחה כמובן. אנחנו מדברים על שושנה שנולדה בתור קנרק, ואחר כך זכתה בשמעון לנצברג. קנרק זה לכבוד הציפור. יש הרבה שמות של יהודים לכבוד ציפורים. סוקול זה נשר, סוקולוב זה איש הנשר. ויש לנו חנה אורלוב הפסלת שפיסלה את האם והילד בעין גב. אורלוב גם הוא סוג של העית מן הברבן, זה הכל עופות. סולובייצ'יק זה זמיר.
איך קוראים לזמיר בצפון אפריקה? לפי הציוצים שלו. טוויטו. זאת אומרת, טוויטו וסולובייצ'יק אותו דבר, רק הוא מקבל את המלגה מקרן של עדה אחרת. גם פרס, שם של עוף, לכן הוא מעופף הרבה מבירה לבירה. וגם קנריק שהיא ציפור שיר. נדבר עוד על השירים של סבתא. עכשיו לנדסברג. לנדסברג יש 4 מקומות בשם הזה, 4 ערים בשם הזה ברחבי גרמניה. בפרוסיה, בשלזיה, בברנדנבורג, בסקסוניה. אנחנו לא יודעים באיזו מן הערים האלה הייתה תחנה בנדודי המשפחה של שמעון האהוב שלנו, אבל בוודאי עברו דרך שם. זה לא אומר ששמעון נולד שם, בוודאי לא נולד שם. הרי איך זה בשמות של יהודים? מי שקוראים לו אשכנזי הוא לא אשכנזי. כל עוד הוא חי בין אשכנזים לא יקראו לו אשכנזי. רק כשהוא יתגלגל לקהילה ספרדית, שם קוראים לו לפי התחנה הקודמת. גם מתן וילנאי אישר באוזניי. שקראו להם וילנסקי לא כשהם חיו בווילנה, אלא כשנדדו מווילנה שבליטא לקישינב שבמולדביה. במולדביה התחילו לקרוא להם וילנאי. ככה לגבי משפחתו של שמעון, זכר צדיק לברכה. שאנחנו אומרים, לנדסברג הייתה תחנה שממנה באו אל המקום שהעניקו להם את שם המשפחה הזה. ראינו כמה מקומות בגלי צה"ל, יש עוד מקומות שלא ראינו, ויש מה לספר. בואו. ב-1940 הגיעה שושנה הצעירה ארצה. שושנה ברקע הזה מגיעה ארצה, אנחנו מדברים על בית צירות מזרחי בירושלים, על גדרה ועל חפץ חיים. חפץ חיים, שם שכל כך מתאים לך סבתא, כי זה שאת איתנו כל הזמן באהבה, בפעילות, בחריצות, זה משום שאת חפצת חיים. והמטבח של חפץ חיים יודע את מטעמייך, את יכולתך, את היצירתיות שלך. איזה יופי. אנחנו עוד לא היינו בתקליטייה של גלי צה"ל, אני חושב שצריך לראות את המצב שם. ומכל הדברים לא סיפרנו על האיש המדהים שעשה את כל השנים ואת כל החיל הגדול הזה יחד איתך שושנה. אני עוד זוכר ששמעון לנדסברג גילה אותי. הוא בא אלינו הביתה לתל אביב, כי הוא שם עליי עין, רצה אותי למלון. ושם, זה אפילו נושא אגב, תדעו לכם שבגלי צה"ל דברים זזים, שלא תחשבו שהכל עומד על המקום. והוא הראה לי, הוא הראה לילדים שלנו איך הוא מוציא את השרוול, את היד מהשרוול ומחזיר אותה. כמין כל מיני קסמים שהוא שישע את הילדים. שמעון הגיע ארצה באירוע שעד היום זוכרים, שעד היום מופיע בספרים. מדובר באונייה פטריה. כעבור שנה, על האונייה פטריה, ואונייה עם אסון אחר, אונייה סטרומה, כתב יעקב אורלנד את השיר הזה. אם הופלנו, לא נבהלנו, על כל פטריה וסטרומה שוב נקומה. אם גורשנו, לא נואשנו, עוד נשובה בשנית. כי זאת הארץ, זאת אחרת עין, ובה נחיה ולא נתאחי, ובה נפקח לא נעצום עיניים, כי חי עוד עם ישראל חי. יש לנו עוד גן שעשועים יפה ליד גלי צה"ל, אתם מוזמנים לבוא למגלשה. בדרך לגן השעשועים של יד גלי צה"ל אנחנו עוברים על יד הניידת הגדולה הזאת, שהיא אולפן שלם שמגיע לכל קצווי הארץ, וגם ביום החגיגי הזה, ששושנה לנדסברג מציינת 90 שנה עם כל החסידים שסביב לה, אנחנו צריכים להזכיר את ההורים, את הסבא רבא והסבתא רבא, את אליעזר ואת ציפורה. שאליעזר וציפורה, הזיווג הזה, זה אנשים שסובבים את משה רבנו. אליעזר, שקרא משה רבנו לבנו אלוהי אבי ועזרי, וציפורה, שהייתה אישה תותחית. כשהיה מצב של משבר, היא החליטה וחתכה. לכן היא אשת מופת שגם זה היה שם שהיה נפוץ ונכבד בכל הגלויות. ולכבוד הסבים, במשפחה יודעים גם להנציח. על כן, מדובר בשמות שנושאים הילדים, אבל אם כבר מגיעים לילדים, כן ניגש לגן השעשועים. אז אמרנו הילדים. אליעזר על שם אבא של סבתא שושנה. ישראל על שם אבא של סבא שמעון. אליסף
זה העניין של התוכן, שהשם יוסיף. במקרה שלך, סבתא, הוא הוסיף שבח לאל. יעקב אחיקם על שם האח התאום של שמעון ועופרה, שגם שם המשפחה שלה יש בו משמעות. כי גוטליב פירושו אהבת השם, ידיד השם או ידידיה. באמת אהבת השם מלווה אתכם. תשמעי, ההישג הזה, 27 נכדים, 27 נינים, עוד מעט תוכלי לרוץ לבדך לכנסת עם רשימה שכולה שלך ולעבור את אחוז החסימה. הרבה חסימות עברת, ואנחנו מתפעלים ומתפללים ומבקשים שתוסיפי ותראי איתנו הרבה נחת. אנחנו שמחים על כל יום ויום איתך. מזל טוב.